שלום. שלום לרב, רפואה שלמה לרב. אמן, שבת שלום. שבת שלום. הרב, רציתי לשאול לגבי הלוחות. הלוחות בראשונות ירדו יחד ממשה מהשמיים. כן. עכשיו הלוחות השניות, הקדוש ברוך הוא מצווה אותו לפסול לו, פסול לחיה שני לוחות אבנים, והוא מעלה אותם למעלה. השאלה אם הלוחות, אותו חומר שנעשה כמו שהוא ריז אותם בראשונה, עם אותו כתב שקוע ועם עגולות מלמעלה. אני לא יודע אם זה משה חצב אותם או גם הם של הקדוש ברוך הוא. אנחנו יודעים דבר אחד, שהגמרא אומרת ההבדל בין לוחות ראשונות לשניות, שהלוחות הראשונות היו עשויות לוח אחד שנראה מחולק לשניים. לכן כתוב בפסוק לוחת כתיב, כלומר זה לוח אחד, לוח. אבל הלוחות השניות היו שתי לוחות שחוברו יחד, אבל שניהם נעשו למעלה, לא משה רבנו חצב. אני לא יודע מאיפה זה מובא, יכול להיות שיש מקור לזה ויכול להיות שלא, אני לא יודע. אבל בכל אופן, הלוחות מפורש בזוהר פרשת יתרו, ולצערנו יש בדור האחרון איזה מין תופעה חדשה שהיא התחילה למעשה ב-40 שנים האחרונות, שעשו את ציור הלוחות מרובעות, וזה לא כך. זה לא כך. זה נגד זוהר מפורש, זוהר בפרשת יתרו, שם הזוהר אומר, שהזוהר שואל שאלה אחרת. מביא אותו גם הרמק במקום, רבנו משה קורדבירו מפרש את דבריו. הוא שואל שאלה, מה? למעלה בשמיים יש לוח. ממה היו עשויות הלוחות? הגמרא אומרת שסנפרינון היו. מה זה סנפרינון? אבן ספיר. מה שקראנו בשבת שעברה בפרשת תצווה, האבן של יששכר הייתה אבן ספיר, ספיר תכלת. יש ספיר לבנה ויש ספיר תכולה. זה היה תכלת. ושואל רבי שמעון, איפה יש למעלה אבנים? אין כלום. שם אורות. משיב רבי שמעון שהלוחות ירדו כמין שתי טיפות מים גדולות מלמעלה. וכשירדו להר סיני, התעבו ונקרשו והתגשמו. זאת אומרת, למעלה הם היו רוחניות, ואז התקרשו. וכמו שאם אתה שם במקפיא מים, והם לא שווים, אלא הם טיפות מטפטפות. מה נהיה עם הטיפה? למעלה היא עגולה, ולמטה היא שטוחה. למה? היא שוכבת, היא עומדת על משטח ישר. אז למטה הלוחות כן קיבלו קו ישר, ולמעלה הלוחות נשארו עגולות. ולכן המקור הוא מקור יהודי. זה לא מה שחשבו לפני 40 שנה, טענו שכאילו בציורים של התנך שציירו הגויים, אז הם ציירו לוחות כאלה. לא. המקור של זה, להפך, הגויים גנבו מאיתנו הרבה דברים. אז הם גנבו מאיתנו את הרעיון הזה, כי זה מופיע בזוהר הקדוש. אז רבי שמעון בר יוחאי מעיד על זה, וכל חכמי הקבלה פרשו את אותה סוגיה, בדיוק איך שאמרתי, שהלוחות ירדו מלמעלה רוחניות, כמין טיפות מים, והגיעו לכאן, נגלדו ונקרשו, וכמו במקפיא, אז למעלה נשאר עגול. זו הסיבה שהלוחות מצוירות, תראה בכל בתי הכנסת הקדמונים, בצורה שלמעלה הם עגולות. תודה רבה. תודה, יישר כוח לרב.